מצרים באוהל מועד, באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם במספר שמות, כל זכר לגולגלותם. התרגום אומר, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, קבילו יד חושבן קל כנשתד בני ישראל. זאת אומרת, שאו את ראש כל עדת בני ישראל זה מובן של מספר, כמו שמובן מפשט הפסוקים, כמו שמשמע מפירוש רש"י, דע מניין כל שבט ושבט, כדי לדעת את המניין של כל שבט ושבט. אז זה הלשון שאו את ראש כל עדת בני ישראל. הכלי יקר כאן במקום אומר, יש עוד הבנה למילה שאו את ראש כל עדת בני ישראל. למה צריך לעשות נשיאות כזאת? למה צריך למנות אותם? קודם כל, רש"י כבר מרגיש בקושי הזה. הרי כבר היה מניין, לא מזמן, באחד בניסן הוא קם משכן. עוד פעם עכשיו, חודש אחרי, שוב פעם, אתה מונה אותם עוד פעם. סך הכל חודש עבר, למה צריך למנות אותם שוב? זה רש"י. בין הפעם האחרונה, כן, באחד בניסן הוא קם המשכן. כשנפלו בעגל מנעם לדע הנותרים, כשבא להשרות שכינתו עליהם מנעם, באחד בניסן הוא קם המשכן, ובאחד באייר מנעם. כאן זה באחד לחודש השני, באייר. נו, אז אני כבר יודע מה המניין שלהם, אחרי שהם נפלו בעגל, קצת יותר אחרי שהם נפלו בעגל, כן, אחרי העגל. אבל במבחינה המספרית, כל כך הפערים גדולים של ב-20%, עם חודש, איך המספר הזה יכול להשתנות ב-20%? לא, זה לא חודש. זה לא חודש. גם לא שנה. יש שבטים שקפצו מ-30 ל-40. אין פער, אין פער. איפה? לא, יש בניין בן עכשיו ויש בניין בפנחס. זה חצי שנה, זה 38 שנה. אה, 30 ומשהו שנה. כן, עד כאשר שבט שמעון. אה, הבנתי. שבט שמעון 24 אלף ירדו מהם. אחרי... כן. אה, אבל פעם השנה שמנה אותם, לא אמרו כמה מנה. כתוב. לא, פעם השנה. כתוב, זה הפעם. הנה, זה כתוב, תקודם לבתי אפרים, הוא לא אומר, משמעות. בין שתי המניות שכתוב לתורה, יש 40 שנה. זה לא כתוב כמה. מעשה שקל לא כתוב למניין. לא כתוב. המספרים לא כתובים. אבל המניין היה, זאת אומרת, זה ברור שלא עבר הרבה זמן בין המניין הזה למניין שעבר. למה היה צורך למניין הזה? אז רש"י הדגיש בזה. רש"י אמר, מתוך חיבתם לפניו מונה אותם כל שעה, כשיצאו ממצרים מן העם, כשנפלו בעגל מן העם, לדע את הנותרים. אומר הכלי יקר, שאור זה כמו לשון נשיאות ראש. זאת אומרת, זה ודאי שהקדוש ברוך הוא, יש לו הרבה, הוא לא צריך לדעת את המניין, הוא יודע את המניין. המניין הוא בשבילנו, המניין הוא בשביל שאנחנו נדע שאנחנו חשובים. כמו שכתוב, מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. למה צריך למנות אותם? הקדוש ברוך הוא יודע אותם. אבל כשאתה מונה אותם, אז אתה מחשיב אותם. אז תדע לך שכל אחד ואחד יש לו את החשיבות שלו. ואז אומר הכלי יקר, תדע שכל יהודי מישראל, אז הוא חשוב יותר מאשר אומה שלמה. בהודו, לא יודע איפה יש, 5 מיליארד, תדע לך, יהודי אחד שווה יותר מאשר אומה שלמה. על יהודי יש השגחה פרטית, מכוונת, וכי יהודי הוא חשוב. יהודי זה חשיבות מיוחדת. שאו את ראש כל עדת בני ישראל, שאו את ראש, זה תחשיב אותו. תחשיב אותם, תן לו נשיאות ראש. זאת אומרת, אם אני יבוא מישהו ויגיד לרמטכ"ל, אני צריך 100 חיילים, תביא לי 100 חיילים. אז טוב, הוא הולך, לוקח מכל הבא ליד מנחה לעשיו אחיו. קח 100 חיילים. אבל אם הוא אומר לו, אני צריך 100 מיחידת דובדבן. אתה לא תביא לי עכשיו סתם 100 מזה, תביא עכשיו את 100 המובחרים. שאו את ראש כל עדת בני ישראל, תדע לך שכל עם ישראל זה נשיאות ראש מיוחדת. כל יהודי ויהודי, וזה הרבה פעמים יהודי מזלזל בעצמו, אומר מה התפילה שלי שווה, מה הלימוד שלי שווה, וזה עומד לנו לרועץ, ויצר רע רוכב עלינו בדברים האלה. וצריך להילחם איתו עם פטישים, ולא לתת לו את התענוג הזה, ולהגיד מה אני שווה ומה התפילה שלי שווה. כל יהודי, האריז"ל אומר שכל תפילה ותפילה היא לא דומה לתפילה שקודמת לה, היא לא דומה לתפילה שאחריה. התפילה שאתה תתפלל היום זה לא כמו התפילה שתתפלל מחר.
כל יום יש לו את התיקון המיוחד, ולא תגיד טוב, אז השליח ציבור מתפלל, הוא מתפלל גם בשבילי. תפילה שאתה מתפלל, זה רק אתה יכול להועיל, רק אתה יכול לפעול את התפילה הזאת, אף אחד אחר לא יכול להתפלל ולפעול בצורה הזאת שאתה תפעל. זה שאו את ראש, קודם כל צריך לדעת, שאו את ראש כל הדעת בני ישראל, להחשיב ולדעת את החשיבות של כל יהודי, והיגבה ליבו בדרכי השם. אנחנו נמצאים באלף בסיוון, ביום הזה באו מדבר סיני, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה על הר סיני, ללמד אותנו שהאדם צריך שיהיה לו ענווה. ולמה? למה הוא נתן אותה על הר נמוך? נתן אותה במישור או בעמק. צריך שיהיה ויגבה ליבו בדרכי השם, צריך שיהיה קצת גבוהות. נכון, תועבת השם כל גבה לב, אבל בדברים כאלה ויגבה ליבו בדרכי השם, אדם צריך להחשיב את המעשה, את המעשים שלו, את המצוות, את התורה, את התפילה. זה צריך אדם להחשיב ולא לזלזל, כי זה פתח ליצר רע להגיד, טוב, התפילה שלי לא שווה, טוב, בוא נקל פה, נעגל פינות שמה, ויצר רע עלול להפיל את הבן אדם בזה. זה דבר ראשון שצריך לדעת, האם הדבר הזה לגשת לקבלת התורה. כל תפילה שאדם מתפלל, התפילה שלי חשובה. לא להעריך את זה ביחס לרבי שמעון בר יוחאי, ביחס ל... לא, לא, ביחס לי, התפילה טובה, אני פועל. זה דבר ראשון. דבר שני, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. המדרש אומר שעם ישראל נמשלה התורה למדבר, לאש ולמים. ועם ישראל זכו בשלושת הדברים האלו. אז אומר שפירא מלובלין אומר... דף היומי. כן, בעל הדף היומי. הוא אומר שאם נסתכל, עם ישראל יש להם מסירות נפש כזאת שהם הולכים באש ובמים ודבוקים באמונה שלהם. ורואים שעם ישראל לאורך כל אורך שנות ההיסטוריה של עם ישראל, תמיד כשהיו עומדים במבחן האמונה, אז הם היו מוסרים את נפשם על קידוש השם, לא עושים איזה, פושטים את הצוואר שלהם במסעי הצלב, באינקוויזיציה, בשואה האיומה, תמיד, עם ישראל תמיד היה דבוק באמונה שלו. אז הוא אומר, אתה יודע מה גרם? עם ישראל, תסתכל, אברהם אבינו, אבי האומה, מסר את עצמו על קידוש השם, זרקו אותו לכבשן האש, זה לא הרתיע אותו. אמרו לו, נזרוק אותך, אבל תזרקו. עמד בגבורה. זה לא היה רק אדם אחד, גם עם ישראל כולו, בזמן שהגיעו לים, אז כולם צועקים שם, מה לעשות? משה רבנו מתפלל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר עם בני ישראל וייסעו. מה ייסעו? לאיפה ייסעו? תיסעו? לאיפה? אל תשאל שאלות, לך. זה לא יאומן כי יסופר. עומדים שם גברים, נשים, 3-4 מיליון, וכולם מתחילים להיכנס למים. איזה, והים שם היה זועף וזעף גדול, והם נכנסים לתוך הים. איזה מסירות נפש עם ישראל מסר את עצמו, זה כשהם נכנסו למים. וזה לא היה ניסיון רק, תגיד טוב, היה פעם אחת שהם מסרו את עצמם. כל ההליכה של עם ישראל במדבר הייתה מסירות נפש אחת גדולה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נגיד להם יוצאים, לאיפה? למדבר. מה עם אוכל? שתייה, מקררים, בשר, לכו בחיפזון, קומו צאו, רק תלכו. איפה נלך? מה עם אוכל? רגע, בכמה זמן? ושום שאלות. והנביא מבטיח, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, תכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. תראה איזה הבטחה קיבלנו, בגלל שהלכנו אחרי הקדוש, אחרי השם ילכו כאריה ישאג, בלי שום שאלות, תגנוז את השכל שלך ותעשה את רצון השם. זה אומר המדרש, בשלושה דברים ניתנה התורה. דבר ראשון, באש, זה אברהם אבינו זרק את עצמו לאש. בים, במים, זה המים של מי ים סוף, ובמדבר, כשעם ישראל הלכו במדבר, אז הם זרקו את הרצונות שלהם, אמרו, מה שהשם רוצה זה מה שאנחנו עושים. ולמעשה, אולי זה הסיבה, יש כמה פירושים שהבן איש חי מביא, למה התורה ניתנה דווקא במדבר? למה הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את התורה בארץ ישראל? מכובד יותר, כשנגיע לארץ ישראל, שם נוכל לקבל את התורה. מה העניין שיהיה דווקא במדבר? אחד הטעמים זה שהאדם נמצא במדבר, אין לו שום רצונות. בלא של עולם, הבאת אותי למצב שהבאת אותי, אין לי שום רצונות. כן, בקודש חזיתיך לראות, אני רוצה רק לראות אותך. דוד המלך אמר, כשהוא היה במדבר, צנעה לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ צייה ועייף, בלי מים, בלי כלום. מה אני רוצה? צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי, אני רוצה רק אותך.
אני רוצה רק את רצון השם. זה במדבר. המדבר זה מושג כזה שהאדם מפקיר את הרצונות שלו. הוא מפקיר את עצמו כמדבר. ומי שרוצה לזכות לקיום התורה והמצוות, אז זה הדבר הראשון שהוא צריך להביא לעצמו. אני אין לי רצונות, כל פעם שיש לי איזה רצון שמתנגש עם רצון השם, אז אני זורק את הרצונות שלי לכל הרוחות ועושה רצון השם. ורואים שהיהודים הקדושים תמיד הלכו עם הדבר הזה לאורך כל שנות ההיסטוריה. היה את האדמור מצאנז, מצאנז, האדמור מקלויזנבורג, איש אלוקים קדוש ששרד את השואה, ובמשך שנות השואה הוא לא הסכים להכניס דבר מאכל תמי לפה שלו. האם כל זה שזה היה ניסיון נורא נוראות? יהודי שהיה בשואה סיפר, הוא אמר, אם היית אומר לי שהוא היה בשואה, היית אומר לי שהוא נמצא עם מעול הכבד של העבודה במחנות הכפייה, היו עובדים מהבוקר עד הערב בתנאים איומים ונוראים, הוא אומר, היית שואל אותי מה אני רוצה, שיתנו לי פרוסת לחם או ששחררו אותי מהמחנה? ששחררו אותי לגמרי, תן לי פרוסת לחם, זה מה שאני רוצה, תן לי פרוסת לחם. הניסיון של הרב שם היה כל כך קשה, זה היה הניסיון. והוא הצנזר רבי זכר צדיק לברכה שפע חיים, כל השנים שהוא היה שם בשואה שמר את עצמו, לא בא דבר מאכל תמי לפה שלו, הוא לא היה יכול לאכול מהמרק במרכאות שהיה שם, הם היו זורקים שם עצמות של סוסים או לא יודע מה, בשר של נבלות וטרפות, הוא לא אכל מזה, היה ממיר את זה, היה אוכל תפוחי אדמה, היה אוכל קצת לחם, זה מה שהוא היה אוכל. פעם אחת הוא רצה נטילת ידיים ולא היה מים, אז הוא ראה איזה צינור שעובר שם במחנה, הוא הרים אבן והתחיל לעשות, התחיל לשפשף את הצינור עד שהתחיל הזרימה של מים, והוא נתן את הידיים שלו ותפס אותו איזה גרמני, והגרמני כשראה אותו התחיל לדרוך עליו ולהקות אותו עד זוב דם, והוא כשעל הרצפה שלו מוכה ופצוע, אז הוא התחיל לשיר, התחיל לשיר ממקומך מלכנו תופיע, מתי תמלוך עלינו בקרוב. זה מה שיהודי, שגם כשרומסים אותו וגם כשהוא מושפל, הנה תראה, זה, לא זוכר מי זה היה, שהיה מחביא את התפילין שלו במחנות, היה מחביא את התפילין כל יום, היה יוצא ככה כמה דקות, שמע ישראל, במסירות נפש ממש. ויום אחד תפס אותו גרמני כשהוא מניח תפילין. גרמני על עבירה כזאת? מוות בתליה. מוות בתליה. אספו את כולם, צריך לעשות משפט ראווה, והכינו כבר את הכיסא עם החבל, ולפני שיעלו אותו, כשהוא כבר על הכיסא, לפני שקרחו עליו את החבל, אז הגרמני שואל אותו, תגיד לי, מה אתה רוצה בקשה האחרונה? אבל אני רוצה להניח תפילין. בקשה האחרונה אני רוצה להניח תפילין. טוב, הוא כיבד אותו, כיבד את הבקשה במרכאות, אמר לו, טוב, תניח תפילין. הוא ירד, תפס את התפילין, והתחיל לנשק אותם. אתה להגיד את הלשם איחוד, לפני שהוא מניח, ואז שמעת בלשם איחוד, האשכנזים, זרים משפע של הקדושת תפילין יושפע עליי חיים ארוכים. ואז הוא חוזר, הוא אומר, חיים ארוכים, חיים ארוכים, חיים ארוכים, לא נגלבן, קוראים את זה ביידיש, חיים ארוכים. אז הגרמני שואל שם את היהודים, מה הוא אומר? הוא אומר, הוא חוזר הרבה פעמים משהו, מה הוא אומר? אז הם אמרו לו, הוא אומר חיים ארוכים. אז הוא צחק, איזה חיים ארוכים, תראה את החבל פה. אז תוך כדי שהוא שם, הוא לא יכול לתלות אותו, כי אמרת לו, אתה מכבד אותו בקשה האחרונה. אז הגיע לשם המפקד, בדרגה גבוהה יותר. אז הוא ראה את החבל וראה את היהודים שם, אז הוא שואל את החייל הגרמני שם, מה קרה? אז הוא אמר, תפסו פה חייל, תפסו פה שהוא מניח תפילין, זה מוות בתליה. הוא אומר לו, איזה מוות בתליה? זה מחר אנחנו נפתוח אותו לחתיכות, תעזוב אותו עכשיו. ולמחרת, נתפחד, נהפך שם איזה משהו, התבלבל, והיהודי הזה ניצל וניצל מהמחנה. וזה רואים, אבל בכל אופן, את המסירות שלהם, זה לכתך אחריי במדבר. זה היסוד של הקיום של התורה. התורה ניתנה במדבר כדי ללמד אותנו. אין לנו שכל, יש לנו רק רצון השם. גם אם יש לנו לפעמים רצונות שזה מתנגש לנו עם ה... זה לא הולך ביחד עם רצון השם, אני מזיז הציד את הרצון שלי ועושה את רצון השם. הגמרא אומרת, למה נמשלו ישראל לתפוח? כתפוח בעצי היער כן דודי בין הבנים. למה נמשלו ישראל לתפוח? לומר לך, מה התפוח הזה קודם לעליו, התפוח קודם לעלים שלו,
כך גם ישראל, הקדימו נעשה לנשמע. קודם כל אמרו נעשה, אחר כך אמרו נשמע. אז שואלים שם התוספות, הרי אנחנו רואים שהתפוח הוא לא קודם לעלים שלו. התפוח הוא כמו שאר העלים, כמו שאר העצים, כמו שאר העילונות, קודם כל עלים, ואחר כך בא הפרי. אז אומר רבנו תם, כשאומרים תפוח, לא מתכוונים על תפוח, מתכוונים על אתרוג. אתרוג, הרי הוא גדל באילן, והוא נשאר משנה לשנה. אז כשהוא גדל, כשכבר גדל הפרי, והוא נשאר לשנה הבאה, בשנה הבאה, העלים עדיין לא גדלו, עוד לא צמחו, והפרי כבר נשאר. אז הפרי קדם לאילן. אז זה התפוח קודם לעלים. מה זה כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים? אז למי פה המשל? על הקדוש ברוך הוא או המשל לנו? הרי בגמרא משתמשת שאנחנו הקדמנו נעשה לנשמע, אז כאילו אנחנו הקדמנו את הפרי לעלים. אנחנו קודם אמרנו נעשה, אחר כך אמרנו נשמע. אז מה זה כן דודי בין הבנים? צריכים להגיד כן עם ישראל, כן כנסת ישראל בין הבנות, בין שאר אומות העולם. אבל הפירוש הוא, מבין אומות העולם יש כאלה גם כן שהם מאמינים. יש כאלה שהם מאמינים. ההבדל בין אומות העולם לעם ישראל, זה שהאמונה של אומות העולם היא בעירבון מוגבל. הוא מאמין כל זמן שהכל טוב ויפה, והכל זורח לו כמו ירח באמצע החודש, השמש ההצלחה זורחת לו, יש לו ברכה, יש לו בריאות, יש לו פרנסה. ברגע שמשהו משתבש לו, אומר הנביא, והיה כי ירעב והתקצף וכילל מלכו ואלוהיו. זהו, הוא כבר מתחיל לקלל את מוחמד, מתחיל לקלל את כל הרוחות. למה? הוא רעב, עכשיו יש לו, זהו, עכשיו שום דבר לא שווה לו. אבל דוד המלך אמר, אין יקטלני לא יחל. גם כשהקדוש ברוך הוא במצב כזה קשה הוא נמצא, אין יקטלני, הוא מקבל הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים בנשמת כל חי, בכל היצרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה. לא רק בזמן שבן אדם יש לו שמח ושיש לו בריאות והכל טוב, גם בכל היצרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה. זאת אומרת, אחרי השם הולכים באש ובמים. האילנות, יש כל האילנות, אז יש להם את העלים ויש את הפירות. הפירות נמצאים רק כשיש עלים. התפקיד של העלים זה שהעלה שומר על הפרי מהשמש, מהרוח, מגשם. העלה מגן על הפרי, אבל ברגע שהעלים נופלים, גם הפרי נופל, הפרי מתנתק מהאילן. היחיד שלא מתנתק מהאילן זה האתרוג. האתרוג, גם כשהעלים נפלו, אבל הוא דבוק עדיין באילן. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אילן זה גימטריה הוויה אדנות, זה גימטריה 91. אנחנו האתרוג, ואנחנו דבוקים באילן, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, גם כשהעלים נפלו, גם כשאין משהו שמגן עלינו מרוח, משמש, מזרם וממטר, אבל יש לנו, אנחנו עדיין נשארים דבוקים באילן, אנחנו את הקדוש ברוך הוא לא עוזבים. זה הייחוד של עם ישראל. יש פעמים שאדם לא מבין מה קורה איתו. סיפר לי השבוע מישהו, על מישהו מהמושב שנסע על השוק הסיתונאי ונפל לו שם איזה משטח על הרגל שלו. רפי נפל לא המשטח, שם הרמפה של המסעית דרסה אותו. השבוע שעבר נפל לו משטח על הרגל, בקיצור פצע לו את הרגל, הוא היה צריך לנסוע לבית חולים. הוא נסע לבית חולים ובתוך כדי בדיקות הכניסו אותו לניתוח מעקפים. כשהוא יצא מהניתוח, הרופא אמר לו, ככה אמרו לי, הרופא אמר לו, תיסע, תחפש את המשטח, תמסגר את המשטח. בגלל שאם היית מחזיק ככה עוד שבוע, היה שם עורק ראשי סתום, שהעורק הזה היה משבית אותו והשם ישמור. מה קורה לבן אדם כשהמשטח נופל לו, מתחיל, זה היה קורה לערבי, יהודי שלא מאמין, או ערבי, מקלל את מוחמד, מקלל את כל אבו מאזן, אבו בטיח, למה? אין שום תועלת שנפל. יהודי יודע שגם במה שנפל וגם בפצע הזה שקרה לו, זה בא לטובתו, זה לטובתי נשברה רגל פרתי. הקדוש ברוך הוא עושה פה איזה טובה, רק אנחנו לא מבינים, אנחנו לא יודעים. אנחנו מתפללים על כן נקווה לך השם אלוקינו לראות מהרה בתפארת עוזך. מה זה בתפארת עוזך? יש פעמים שבן אדם עושה שיפוצים בבית, אז כשעושים שיפוצים אז מכניסים הרבה שקי בטון, מרימים בלטות, מושכים צנרת ממקום למקום, לא בכל ברז יש מים, לא בכל מקום יש חשמל, הולך פה בלגן. אבל אתה מבין שאין כל הבלגן פה, זה לא טובתי, מה? תחכה פה חודש, חודשיים, תהיה לך פה וילה, יהיה פה משהו מכובד. ככה,
על כן נקווה לך השם אלוקנו, אנחנו מאמינים שהכל פה זה לתקן עולם במלכות שדי. כל מה שקורה פה בעולם, לפעמים איזה מדרכה הפוכה, לפעמים פה בזה, בן אדם נופל, בן אדם לא הולך כמו שצריך, בן אדם רואה דברים שהם מבולגנים, הכל בשליטה, תדע לך, זה הכל לתקן עולם במלכות שדי. הכל זה לצורך תיקון. רק אנחנו מתפללים, על כן נקווה לך השם אלוקנו, לראות מהרה בתפארת עוזך. אנחנו רוצים לראות את התפארת, אנחנו רוצים לראות את הפאר. בן אדם שבסופו של דבר נכנס ורואה את הבית, איך הכל בנוי, הבית בהיבנותו, אז אומר, טוב, היה שווה לחכות חודש, חודשיים, נחכה, אבל אני רואה פה את הפאר, את היופי וההדר, היה שווה לחכות את זה, היה שווה לסבול, זה מה שאנחנו גם כן אומרים, על כן נקווה לך, התקווה שלנו, זה שאנחנו נראה שבסופו של דבר נראה בתפארת עוזך, להעביר גילולים מן הארץ, והעלילים קרות יקרתון, ואז בעזרת השם נזכה, שהקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו בציון, במהרה בימינו אמן. אמן. אדוני לעולם, אמן ואמן.